היי חברים, קוראים לי אורן מערוץ רילס מודי. ציינתי כבר את הסרטון הזה לפני איזה חצי שעה, ואז פשוט הבנתי שהיה לי כל כך חם שאני אני אצלם את זה עוד פעם, כן? ולצלם סרטונים פעמיים בגלל שהיה לך חם אומר רק דבר אחד, שהתחיל החופש הגדול, התחיל הקיץ. אז אני רוצה לברך את כל מי שיצא לחופשת החופש הגדול האדירה והענקית, ואני רוצה גם להזכיר לכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. אם עדיין לא נרשמתם, אני מעלה ים בסרטונים החופש. אני הולכת לשגע אתכם, אני הולכת לשמור עליכם, לא משועממים, סתם כולם משועממים בחופש הגדול, אין מה לעשות, לא משנה כמה סרטונים אני אעלה. תוכלו להירשם אליי גם באינסטגרם, הוא יהיה כאן, אני מעלה תמונה פעם אחת ביום. והיום אני גם לקחתי את השאלות לשאלות ותשובות מהאינסטגרם, אז אם אתם רוצים להשתתף באירועים הבאים שהולכים להיות באינסטגרם, אל תשכחו להירשם אליי גם שם. שאלות ותשובות. זה בערך הסרטון שכל בן אדם שאין לו רעיון לסרטון עושה. אם אני שוחטת את השמות שלכם, תדעו שלא התכוונתי לשחוט את השמות שלכם. שאלה ראשונה מגיעה מדניאלי 612, והיא שואלת אם יש מורה בבית הספר שזכורה לי במיוחד. המחנכת שלי מכיתה י"א וי"ב הייתה המורה הכי טובה בעולם. היא לימדה אותי ערכים, והיא לימדה אותי מחשבה איכותית ועצמאית, והיא הייתה בן אדם מדהים, ואני עדיין עד היום מדברת איתה לפעמים כזה. היי, מה קורה? זוכרת אותי? שאל קאגוף שואלת אם כשאני הולכת ברחוב אז יש תגובות רעות על השיער שלי, ואם כן אז איך אני מתמודדת איתם. אז פעם היו הרבה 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 יותר תגובות רעות, בגלל שזה היה הרבה פחות פופולרי לצבוע את השיער בצבעים מוזרים. הייתי הולכת ברחוב, פתאום מישהו לא. אז אם קורה ומישהו באמת כאילו מגיב לי על השיער או משהו כזה וזה לא מוצא חן בעיניי, אז אני אומרת לו שזה לא מוצא חן בעיניי. השאלה שכל, אבל כל העולם שאל, ואני לא מבינה למה, בגלל שאני מדברת על זה כל הזמן, אבל סבבה, אוקיי, כאילו אתם רוצים לשאול את זה, יש גם הרבה קהל חדש שהגיע, מקבלת את זה. יש לה חבר! טופים, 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 טופים. כן. יש לי חבר כבר 3.5 שנים, הוא הפרטנר שלי בכל דבר בחיים, הוא מאוד מאוד תומך לי ביוטיוב, אבל הוא לא רוצה להראות את עצמו ביוטיוב, בגלל שלא כולם רוצים את החשיפה הזאת באינטרנט, ואנחנו מכבדים אותו, גם אני מכבדת אותו וגם אתם מכבדים אותו, ולכן אתם לא תשאלו אותי מתי בויפרנד טאג, כי לא יהיה בויפרנד טאג. מיי HEMV שואלת איזה סוג החתול שלי. אז שלום, מה אתה עושה? אתה רוצה לספר לנו מה אתה עושה פה? Leave me alone. למה אתה מתחבא מתחת לאתרים? I don't want to be on YouTube. זה נורא מוזר, חם פה נורא, מה אתה עושה פה? Stop it, Oren. Real smoothie sucks. החתול שלי הוא חתול מסוג ספינקס. ספינקסים הם חתולים ללא שיער בכלל, או עם ממש ממש קצת שיער מאוד מאוד קצר. אלה החתולים הכי מיוחדים והכי חמודים בעולם. הם באמת בקושי מתנהגים כמו חתולים, הם מתנהגים כמו שילוב של בן אדם וכלב. זה ממש מצחיק ומוזר. שאלה נוספת שכל העולם שואל אותי ואין לי מושג למה, לאן אני רוצה להתקדם אחרי היוטיוב. אז למי שלא יודע, יוטיוב זאת הקריירה שלי, זאת העבודה שלי, וזאת גם עבודת החלומות שלי. זה מה שאני אוהבת לעשות, זה מה שאני רוצה לעשות. התברכתי בכך שאני יכולה להתפרנס משהו שאני באמת באמת אוהבת לעשות, מלייצר לכם תוכן. זה מה שאני רוצה לעשות. אני לא רוצה להתקדם לא לטלוויזיה ולא לשום מקום אחר, וגם אם יהיה לי אופציה להתקדם לטלוויזיה, אני עדיין אשאר ביוטיוב במקביל. אני פשוט אוהבת את זה, זה הדבר הכי הכי אהוב עליי בעולם. אביה 26602 שואלת אם אני יודעת שיש ערוץ יס במשחקי הכס. אז כן, שנה שעברה הייתי אובססיבית על הערוץ הזה. מי שלא יודע, אני כאילו, משחקי הכס זאת התוכנית היחידה בהגזמה, היחידה שאני רואה, אני נושמת אותה, אני חושבת עליה כל היום, אני יודעת עליה מה שתרצו, כמות מפחידה של ידע, כן. ולמי ששואל מי הדמויות האהובות עליי, ג'יימי לניסטר בעיקר. קו תחתון הילה אטיאס, קו תחתון שואלת מאיפה אני ומייסה מאי סביר מכירות. אז מי שלא יודע מי זאת מייסה, מייסה זאת צלמת מוכשרת מדהימה שאני עובדת איתה מלא, והיא גם אחת החברות הכי טובות שלי ואני מדברת איתה כמעט כל יום. אז אני ומייסה הכרנו באירוע שהיא ומיי וורלד, שזאת יוטיוברית מדהימה שהיא גם חברה טובה, ארגנו ביחד, שזה כזה היה יום מרוכז לצילומי יוטיוברים והיה כל כך כיף. באנו למייסה לסטודיו וחגגנו ואכלנו וצרחנו ורקדנו והצטלמנו ויצאו תמונות כל כך יפות. ואז אני ומייסה שמרנו על קשר, אנחנו עובדות מלא ביחד. ומי שרוצה ללכת לעקוב אחריה, הנה האינסטגרם שלה, הוא מדהים, בבקשה תלכו לעקוב אחריה. אם יש לכם גם בת מצווה או בר מצווה ואתם מחפשים מישהו שיעשה לכם בוק, היא הבן אדם. אלה קו תחתון בהרריש שואלת, אם הייתי מעצבת קולקציה משלי, מה היו הדברים שהיו מאסט בקולקציה הזאת? החלום שלי הוא לעצב קולקציה שיהיה בה מלא מלא צבעים מאוד מאוד בוהקים וצבעונים, כי אני מרגישה שבארץ באמת קשה לקנות בגדים צבעוניים, קשה. כולם נדבקים לשחור ולאפור ולבורדו ולזה ולזה. זה קיץ, ריבונו של עולם, הכל אמור להיות צבעוני וניאוני ופסטלי ומטורף ויאמי וקיץ.
אז החלום שלי הוא לייצב קולקציה ממש ממש צבעונית, שכל דבר, כל פיס אפשר לשלב עם פיס אחר בקולקציה, וזה כאילו כל דבר יהיה בצבע אחר, וזה ייצור שילובים פשוט מעניינים וצבעוניים בטירוף, וזה יהיה ממש ממש מגניב כזה, ופשוט כל מי שילבש את הקולקציה הזאת יראה כמו ארטיק. ליה 22345 שואלת שאלה די מעניינת של מתי ידעתי שאני רוצה להיות יוטיוברית, ואני בטוחה שיש כרגע אנשים שצופים בי ומרגישים בדיוק אותו דבר כמו שאני הרגשתי. מהרגע שהתחלתי לצפות ביוטיוב, הייתה לי את ההרגשה הזאת שגם אני רוצה לעשות את זה. אי אפשר להסביר את ההרגשה הזאת, אתה פשוט יושב בבית ואתה מדמיין לעצמך איך אני הייתי עושה את זה, ואתה כזה מדמיין איזה סרטונים מתי היית יכול לעשות, ואתה חושב על זה, וזו מין תחושה כזאת בלב שאי אפשר ממש להסביר אותה. אבל הרגשתי את זה מהרגע שהתחלתי לצפות ביוטיוב, ובאמת כמה שנים אחר כך פתחתי את המצלמה והתחלתי לצלם. קו תחתון שי, קו תחתון 72 שואלת, איך אני עורכת את התמונות האחרונות שלי באינסטגרם ומי צילם אותם? הרגע אני מצלמת את התמונות בחדר שלי, כאן, ממש ליד הדלת. שם אני מצלמת את התמונות שלי, אני פשוט משתמשת בפלאש של המצלמה, בטיימר ובחצובה, ואז אני עורכת אותם בפוטושופ, שזאת תוכנת עריכה במחשב. והשאלה האחרונה, וגם לפי דעתי הכי מעניינת, סיגל סודק שואלת, אם כדי להיות אופנתית צריך לקנות ביותר רקע. אז אני חושבת שזאת רק הדעה שלי, אני יכולה לדבר רק בשביל עצמי, כאילו אני גם לא חושבת שאני בן אדם הכי אופנתי בעולם, אבל אם תשאלו אותי מהניסיון שלי, תמיד ניסיתי למצוא את הדברים הזולים ואיפה הכי זול לקנות, וכאילו תמיד הייתי רואה דברים שרציתי לקנות אבל הם היו לי יקרים מדי, והייתי אומרת אני לא אקנה אותם, הם יקרים מדי, אז בואו. גיליתי לאחרונה, יש את כל הרשתות האלה כמו Forever 21 ו-H&M, שהבגדים שם הם זולים והם כאלה טרנדי מאוד, ואפשר להיות הכי אופנתית בעולם ולהתלבש רק מהחנויות האלה. זה תלוי באמת איך את מגדירה אופנתית. אני נורא חשוב לי להיות מיוחדת, שיהיו דברים שיהיו רק לי, ושכשאני אלך ברחוב כולם יגידו וואו, דברים שאני ממש ממש אוהבת, דברים שממש ממש מיוחדים וממש ממש ייחודיים לי. וגיליתי שיותר קשה למצוא את הדברים האלה ב-Forever 21 וב-H&M ובכל הרשתות, בגלל שכמובן שיש שם מציאות לפעמים, ואני עדיין קונה ב-H&M, Forever 21 וכל המקומות האלה, אבל בגלל שזאת רשת ויש כל כך הרבה סניפים בארץ ויש כל כך הרבה סניפים בחו"ל, אז ליותר אנשים יהיו את הבגדים האלה. ואני לא אומרת שאין שם בגדים מיוחדים או שאין שם בגדים יפים, זה לא מה שאני אומרת. כשיש לך מעצב יחיד שהוא עובד על קולקציה שהיא ייחודית לו ושהיא משלו, כמובן שהבגדים יהיו הרבה יותר כאילו באיזה רוח מסוימת, ברוח שלו, הם יהיו יצירה מאוד מאוד אישית של מישהו, והם יהיו הרבה יותר ייחודיים, וכמובן גם שיהיה הרבה פחות מהם, כי יותר קשה לייצר אותם, כי הם לא מיוצרים במפעלים ענקיים. וכן, הם יותר יקרים, אבל הם גם הרבה יותר מיוחדים, הרבה יותר איכותיים, יש להם הרבה יותר סיפור. אבל עוד פעם, לא כל הבגדים, וזה נורא נורא שונה, זה יכול להיות גם נורא שונה למישהו שמתלבש נורא דומה לי, אבל הוא קונה את כל הבגדים שלו ב-H&M ו-Forever 21 והוא נראה מדהים. אז כאילו אני מקווה שהבנת, מקווה שלא חברתי. אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא. אני רוצה שתגיבו לי למטה, חוץ מהתגובות שיש לכם על הסרטון והמחשבות שיש לכם על הסרטון, חשוב לי שתגיבו לי למטה רעיונות שיש לכם שנעשה ביחד בחופש הגדול, מבחינת כאילו היוטיוב ולא מבחינת מפגשים, כי יש לנו את המפגש בפלייקון ואני לא יכולה לארגן עוד מפגשים. אם בא לכם לראות לייבים, או שיש לכם איזשהו רעיון לסרטון, ואני יודעת שזה חרוש ושיוטיוברים מבקשים רעיונות לסרטונים, אל תדאגו, יהיו לי רעיונות משלי, אבל סתם בא לי לשאול אתכם את הרעיונות שלכם, מה אתם תרצו לראות בחופש, איך אני יכולה לגרום לזה להיות פחות משעמם ופחות מבאס בשבילכם, למרות שהחופש הגדול זה התקופה הכי כיפית בשנה, אבל יש ימים שפשוט בא לך ואתה נשאר בבית ורואה יוטיוב. אז איזה סרטונים הייתם רוצים לראות בימים האלה שאתם נשארים לבד בבית? תגיבו לי אותם למטה, ותעשו לייק לסרטון אם תרצו לראות עוד שאלות ותשובות בקרוב. אל תשכחו גם לירשם לערוץ, כן, אוקיי? אוקיי? זה די ברור. Love you! Bye!